סוכה דף מ' מתחילים בעזרת השם, 11 שורות מלמעלה, במילים תמה דלולב. פעם בשבע שנים כל עם ישראל, בכל מקומות מושבותיהם, בכל העולם כולו, מצדיעים לאותם חקלאים, גיבורי כוח עושה דברו, שרבי יצחק נפחא אומר עליהם במדרש תנחומא מתחילת ספר ויקרא, מי הם אותם גיבורי כוח? אלו השומרים, שומרי שביעית, שומרים לא לעבוד בשדה בשנת שמיטה. איך אדם יכול לראות את מקור הפרנסה שלו מהצד ולא לצאת לעבודה, להביא פרנסה הביתה? איזה גבורה! איזה אמונה בקדוש ברוך הוא. כולנו מאתרים אותם בכתר, כתר של הערכה. מה החלק של כל אחד אבל מעם ישראל שבו הוא יכול גם להיות שותף בקיום הלכות שנת השמיטה? זה יכולים להיות מגוון של הלכות, מעציצים שאנשים מגדלים, אלה שיש להם גינות, אלה שקונים פירות מאוצר בית דין, אבל בחג הסוכות כשכולנו יוצאים לקנות ארבעת מינים, אז אם זה שנת שמיטה או שנה אחרי שנת שמיטה. כל אחד מאיתנו צריך להשגיח היכן הוא הולך לקנות את ארבעת המינים. ואיך הוא קונה את ארבעת המינים? כדי שהוא לא ייכשל בכל מיני מכשולים שעלולים להיווצר. הלכות מיוחדות שאנחנו אינה, איננו רגילים אליהן שקשורות לשנת שמיטה. במשנה בדף לט המשנה נתנה הוראה כשאחד הולך לקנות לולב, אתרוג, מאחד שאינו נאמן עם הארץ יש לנו בעיה יש בעיה לקנות ממנו דברים שקדושים בקדושת שביעית, כי הברייתא אומרת אין מוסרים דמי שביעית לעם הארץ יותר מכדי מזון שלוש סעודות. אני לא יכול לתת לו כסף של שביעית לעם הארץ, אלא רק מספיק כסף כדי מזון שלוש סעודות. אולי אני אגיד את זה במילים יותר פשוטות. אם יש כאן איזה אחד שבא למכור פירות שקדושים בקדושה השביעית. ברגע שאני קונה ממנו את הפירות, הכסף שהיה אצלי היה חולין, אבל כשהוא מגיע לידיו תמורת הפירות שהוא נותן לי, אותם פירות מתקדשים בקדושה השביעית. כשהוא מקבל את הכסף הזה, אני יכול להיות בטוח שהוא ישמור על הכסף הזה בקדושה השביעית כדת וכדין? למשל, שהוא לא ילך... לשמור על הכסף הזה, הרי שביעית אחד מהדברים שצריכים לסיים לבאר את השביעית בשנת השמיטה, בפרט יש פירות מסוימים שכשהם נגמרו בשדה אנחנו צריכים לבאר אותם מהבית, מפקירים אותם בדרך כלל, אז אותו עם הארץ שהוא לא מקפיד, הוא לא ישמור על קדושת השביעית שבה בדמי השביעית. אז כדי מזון שלוש סעודות עוד אפשר לתת לו, כי הוא יקנה עם זה אוכל לשלוש סעודות. הוא לא ילך להשתמש עם הכסף הזה ולחסוך את זה ולהשתמש עם זה אחרי זמן הביור. אז אם כן, הברייתא אומרת שאני לא יכול לתת כסף לאדם, כסף של שביעית, לאדם שהוא חשוד שהוא לא נזהר בענייני שביעית. לכן אתרוג שקדוש בקדושת שביעית, אני לא יכול לקנות ממנו. אז אומרת שם המשנה, אם אתה בא לקנות אתרוג ולולב, את האתרוג אתה לא יכול לקנות, מה תעשה? תקנה לולב מעם הארץ, תשלם לו על הלולב, כי בלולב אין קדושת שביעית, אין קדושת שביעית, תכף נסביר גם למה, ותשלם לו, נאמר, אם הלולב אמור לעלות 100 שקל והאתרוג אמור לעלות 200 שקל, אז אם זה אחד חבר, שמוכן לתת לך אתרוג במתנה, תשלם לו 100 שקל על הלולב, ואת האתרוג הוא ייתן לך במתנה. ואז רב הונא בא ואומר בגמרא, שאם זה מדובר פה על עם הארץ כזה, שלא מוכן לתת מתנה אתרוג, למה שייתן מתנה? הוא רוצה שתשלם לו על זה בתמורה. אתה יכול לשלם לו על הלולב, גם את ה-100 שקל של הלולב, ואתה מבליע לו ונותן לו עוד 200 שקל. תמורת הלולב, אבל בעצם אתה מבליע פה את הסכום של האתרוג. הוא מבחינתו קיבל את ה-300 שקל שלו, אבל אתה לא שילמת על האתרוג, אתה שילמת על הלולב. והגמרא שואלת, לא מובן למה ללולב אין קדושת שביעית? למה שללולב לא יהיה קדושת שביעית? איך על הלולב אתה יכול לשלם? ואתה עוד מבליע את דמי האתרוג בלולב? אנחנו היום בעזרת השם נעסוק בהרחבה, ונגיע למסקנה שזה לא כזה פשוט בכלל שבלולב יש קדושת שביעית. אבל הגמרא הגיעה מתוך נקודת הנחה שבלולב יש כן קדושת שביעית ואם כן, איך אני יכול לשלם על הלולב? ואז הגמרא השיבה תשובה ואמרה שאנחנו מדברים כאן ממש בתחילת שנת שמיטה, חג סוכות שהוא ממש חמישה עשר יום מאז שהתחילה שנת השביעית בראש השנה התחילה שנת השמיטה, תוך שבועיים הגענו לחג הסוכות. עכשיו לולב, ש... שאנחנו עכשיו נקצוץ אותו מהאילן, אפילו אם נקצוץ אותו בשנת שביעית, אין בו קדושת שביעית. כי מה שקובע האם הלולב קדוש בקדושת שביעית או לא קדוש בקדושת שביעית, זה לא מתי קצצנו אותו, אלא מתי הוא התחיל את הגדילה שלו, מתי הוא חנת. ומכיוון שרוב גדילתו הייתה בשנה השישית, ערב שנת שביעית, אז נכון שקצצנו אותו בתחילת שנת שביעית, אבל אין לו קדושת שביעית. לעומת זאת אתרוג, אנחנו סוברים כמו דת, רבותינו שבאושה שהם סוברים שאתרוג הולכים אחרי לכיתה מתי שאני קוצר, מתי שאני קוטף את האתרוג זה הזמן שקובע אם תהיה לו קדושת שביעית או לא תהיה לו קדושת שביעית ואם אני קצצתי את האתרוג אחרי ראש השנה של שנת שמיטה לקראת חג הסוכות אז על אצרוג יש כן קדושת שביעית זה הסיבה שלולב אם בו קדושת שביעית ובאתרוג יש לו כן קדושת שביעית וכאן הגמרא מיד מקשה קושייה וזה פותח בפנינו את הנושא המרכזי שבו נעסוק בחלק הראשון של השיעור שלנו היום. בעצם התורה אומרת, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. זאת אומרת שהקדושת שביעית נתפסת בדברים שקשורים לאכילה, בפירות, בירקות. מה הקשר לולב? מישהו אוכל לולב? למה שתהיה בזה קדושת שביעית? אני הולך ואוסף עצים בשדה. שגדלו בשנת שביעית וכי יש בהם קדושת שביעית ואם זה נאמר עשבים עם ריח טוב לפי מה אני קובע באיזה סוג יבול יש בו קדושת שביעית ובאיזה סוג יבול אין בו קדושת שביעית אם נדבר על תרופות אם נדבר כשבן אדם לוקח משתמש בשביל מאור בשביל חימום, עצים לחימום, להסקה. האם בעצים האלה יש קדושת שביעית? עכשיו, הפתח שחכמי ישראל מצאו בתורה, לרבות דברים נוספים חוץ מאכילה, שגם בהם יש קדושת שביעית, כי התורה לא אומרת, והייתה שבת הארץ לאוכלה. לא היא מוסיפה ואומרת לכם, לכם לאוכלה. לא כשכתוב לכם, בדרך כלל זה בא לומר לכל צורכיכם. לא בדווקא. אכילה. השאלה היא, התורה בכל זאת כתבה אכילה. אז זה אומר שגם כשאתה מדבר לכל צורכי חכם, זה צריך להיות דברים שדומים לאכילה. ולכן, במסקנת הדברים, הגמרא תביא שתי דעות, דעת חכמים ודעת רבי יוסי. מה בעצם אנחנו לומדים מהאכילה? שכל דבר שדומה לו, באיזה דבר הוא צריך להיות דומה לו כדי שיהיה בקדושת שביעית. לפי דעת חכמים, כל דבר שהוא כמו אכילה. אכילה, כשאני אוכל את הפרי, באותו זמן שהפרי מתכלה, מתבאר, אני נהנה. האכילה שלי מחלה את הפרי שתייה, כשאני שותה, השתייה מתכלה. תוך כדי השתייה שלי, השתייה, תוך כדי ההנאה שלי, זה מתכלה, כל השתייה נגמרת. אז נרבה כל דבר שהנעתו וביעורו שווים. אז גם הוא, יהיה בו קדושת שביעית. רבי יוסי, לעומת זאת אומר, לפי דעתי, אני מרבה דברים אחרים שדומים לאכילה. כל דבר ששווה בכולם. אוכל, כולם צריכים לאכול. מישהו מכיר אחד שלא צריך לאכול? דבר שכולם צריכים זה יבול כזה מתקדש בקדושת שביעית. בעצם החילוק המרכזי בין דעת חכמים לבין רבי יוסי זה לעניין עצים. סתם עצים שאוספים אותם להסקה כדי לחמה, להתחמם. עצים כאלה בדרך כלל מבעירים אותם, כשהאש בוערת לא כל כך משתמשים בהם. ממתינים עד שהאש תדעך, וכשהעצים הופכים להיות גחלים, אז מחממים בהם דברים. זה אומר שהגחלים כבר נמצאים במצב שהעץ קלה, ורק אחרי שהוא התקלה, אז מתחילים ליהנות ממנו. אז לפי דעת חכמים, שהם סוברים... שרק דבר שהנאתו וכליונו ביורו שווים רק הוא קדוש בקדושת שביעית אז עצים אינם קדושים בקדושת שביעית לעומת זאת לפי דעתו של רבי יוסי כל דבר שראוי לכולם כמו אוכל שראוי לכולם יש בקדושת קדושת שביעית אז גם עצים כולם זקוקים לחימום כולם זקוקים להסקה, לבישול אז אם כן עצים כן יהיה קדושת שביעית לפי דעתו כל השאלה היא לעניין לולב לולב השימוש שהיו משתמשים בו דבר מאוד מעניין היו כנראה קוטפים את העלים או לא קוטפים את העלים, אם כן היו קוטפים, אז אחר כך היו קושרים את העלים יחד והיו משתמשים עם זה, מה שנקרא היום מטאטא. היו מטעטעים עם זה את הרצפה, היו מכבדים עם זה את הבית. השאלה היא, מטאטא זה דבר שהוא ראוי לכולם? זה הנעתו וביאורו וכליונו שווים? התשובה היא כן. זה גם הנעתו וביעורו שווה, כי בזמן שאני מטאטא, באותו זמן העלים מתכלים, ומצד שני, זה גם דבר שהוא שווה לכל בית. איזה בית לא צריכים מדי פעם לנקות את הרצפה? ולכן, היה צריך להיות שלולב יהיה בו קדושת שביעית. במסקנת הדברים, אנחנו נראה, קודם כל, רוב השימוש של אותם לולבים, הם הרי לא בשביל לטאטא, כי הלולבים שאנחנו מדברים עליהם זה למצווה. אז אכן יש אומרים שבכל אופן אין קדושת שביעית בלולב. בנוסף, גם אם כן, הרי היום בזמננו מי משתמש עם לולב כמטאטא? כשנוטעים היום עץ דקל, אף אחד לא חושב שהלולבים השתמשו למטאטא. ולכן, באמת רוב הפוסקים סוברים שבזמננו אין בלולב קדושת שביעית. עכשיו נעבור בעזרת השם, כל הדברים האלה, בצורה מפורשת ומפורטת בתוך דברי הגמרא. כמו שאמרנו, הסיבה למה כשאני בא לקנות אתרוג ולולב בשנת שביעית מהמארץ, שלא נאמן להשתמש עם דמי השביעית שאני הולך לתת לו, עם דמי השביעית, אם אני אתן לו, הוא לא ישתמש איתם כראוי. איך אני קונה ממנו לולב ואתרוג בשנת שביעית? אז אמרנו שאני נותן, משלם לו על הלולב, ואת האתרוג אני לא יכול לשלם, אז או שהוא ייתן לי את זה במתנה, או שהוא יבליע את, הש... את הסכום של האתרוג בתוך הכסף של הלולב. כמו שאמרנו, האתרוג שווה נאמר 200 שקל, עלולב 100 שקל, ניתן לו 300 שקל על הלולב. עכשיו, הסברנו מה ההבדל, כי הלולב חנת בשישית, ולכן הולכים בו אחרי שנת שישית, אז אין בו קדושת שבית, והאתרוג, לק... לקטו אותו בשנת שבית, ואצל האתרוג, אנחנו אומרים, כמו דעתם של רבותינו באושה, שהולכים באתרוג אחרי לכיתה ולכן, מכיוון שלקטנו אותו, כתפנו אותו בשנת שבית, יש בו כן קדושת שבית. שואלת הגמרא, תמה? הסיבה שהוא יכול לקנות את הלולב מעם הארץ בתשלום דלולב בר שישית הנכנס לשביעית הוא, מכיוון שבלולב אין קדושת שביעית כי על לולב הולכים אחרי חנתה, הוא, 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 הגדילה שלו הייתה בשנה, בשנה השישית ולכן אין בו קדושת שביעית. הדשביעית, אבל מה יהיה שנה אחרי שנת שמיטה, בשנה השמינית מה שנקרא שנה, ש... שנ... נאמר שנת תשפ"ב היא שנת שמיטה, אז נאמר בשנת תשפ"ג, מה יהיה אז? הרי עלולבים של שנת תשפ"ג יהיו כאלה שגדלו בשנת שמיטה. אז אם כן, אתה אומר שיהיה בהם כן קדושת שביעית? למה? עמאי, עצים בעלמא הוא, ועצים בעלמא, ועצים הרי לפי דעת חכמים, אין בהם משום קדושת שביעית. למה? מכיוון שכמו שהסברנו בדברי הפתיחה, שאני נהנה מן העצים רק אחרי שהעצים כבר הפכו לגחלים. אני לא נהנה מהם בזמן שהם מתכלים. אחרי שהם כלו, רק אז אני מתחיל לנות מהם. לעומת זאת, ולכן זה לא דומה לאכילה. שהאכילה, אני נהנה ממנה, באותו זמן היא מתכלה. כמובן שזה לפי דעת חכמים. במסקנה הגמרא תגיד שלפי רבי יוסי באמת, עצים, יש בהם קדושת שביעית. בכל זאת לולב ייתכן שלא יהיה בו קדושת שביעית. איפה מצאנו מקור? בעצם מדעת חכמים שסוברים שבעצים אין קדושת שביעית, נתניה ברייתא, ככה גרסה. עלי קנים ועלי גפנים, בקיצור עצים, שמיועדים, לא... אפשר לאכול אותם, אבל אפשר גם כן להשתמש בהם להסקה. אז שגבבן לחובה על פני השדה, אם הוא אסף אותם לחובה, הכוונה להחביא, לשמור על פני השדה, תלוי למה הוא, שמה, למה הוא אוסף אותם. אם לקטן לאכילה של בהימות, אז זה מיועד לאכילה, יש בהם משום קדושת שביעית, אבל אם לקטם לעצים כדי להסיק בהם, לבשל בהם, אין בהם משום קדושת שביעית. אז אם כן, קודם כל נציין שוב שזה לפי דעת חכמים, בהמשך נראה דעתו של רבי יוסי, שהוא סובר שבעצים יש כן קדושת שביעית. בכל אופן, לולב לכאורה הוא גם כן רק עץ, אז אם כן, למה שבכלל יהיה בו קדושת שביעית? מה זה משנה אם זה שינה, לולב של שישית, לולב של שביעית, לולב של שמינית? בלולב לא אמורה להיות קדושת שביעית אף פעם. אז למה הגמרא, כששאלו אותם מה הסיבה שאפשר להבליע אדמיה, את דמי האתרוג בלולב? למה בכלל אפשר לשלם על הלולב? אז מה היא צריכה להתפתל ולענות? מדובר פה בכזה לולב שהוא עדיין לא קדוש בקדושת שביעית, כי עדיין, כי הוא גדל בשישית, מה זה משנה? לולב אין קדושת שביעית אף פעם לכאורה. מתרצת הגמרא, לא, זה לא ראייה. כי... עצים אין בהם קדושה שביעית, אבל בלולב יש כן קדושה שביעית. מה, מה, מה ההבדל? ש, מה הסיבה שבעצים אין קדושה שביעית? שאני האטם דאמר קרא, כמו שאמרנו, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. מצד אחד, קדושת שביעית זה בדברים של אכילה. מצד שני, כתוב כאן לכם, שזה מרבה לכל צורכיכם. אז זה צריך שיהיה לכם דומיה דלאוכלה. במה? אז כמו שאמרנו, לפי דעת חכמים, ה, מה שהאכילה מגדירה לנו, זה את העניין הזה, שכשאנחנו אוכלים, תוך כדי ההנאה שיש לנו מהאוכל, האוכל מתכלה. מי שהנאתו וביעורו שווה. למשל, גם אכילה אבל גם שתייה, גם שיחה בשמן, הדלקת הנר, הדברים האלה, תוך כדי שהם מתכלים, אתה נהנה מהם. אלה, יש בהם גדושת שביעית. לעומת זאת, יצאו עצים שמיועדים להעסקה. הם לא אכילה, לא אוכלים אותם זה בוודאי, והם גם לא דומים לאכילה, שהרי הנאתם אחר ביורם. אחרי שהעצים סיימו לבעור, האש סיימה להתלקח, והיא דו, דו, הולכת ודועכת, ואז הכל הופך להיות גחלים, מאז והלאה מתחילים להשתמש בהם להסקה. אז רק אחרי שהוא יתבאר לגמרי, מתחילים ליהנות ממנו. זה לא הנעתו וביעורו שווים, לכן אין בו קדושת שווית לפי דעת חכמים. שואלת הגמרא, כן, אבל לפני השאלה של הגמרא, אבל לעומת זאת לולב, למה משתמשים עם לולב? בזמנם בכל אופן, לטאטא את הבית. כשאתה מטאטא איתו, הוא נשחק. אני נהנה מזה שמטאטאים לי את הבית, או שאני בעצמי מפשיל שרוולים ומטאטא את הבית. ו... באותו זמן העלים של הלולב נשחקים. אם כן, הנעתו וביורו שווים, אז לכן יש בו קדושת שביעית. שואלת הגמרא על עצם הרעיון שאתה אומר שעצים, ההנעה שלהם היא רק אחרי שהם מתבערים, רק אחרי שהאש דעכה, ויש פה גחלים רק מאז אני נהנה. מי אמר? לא כל עצים זה ככה. יש הרי עצים מסוימים שמשתמשים בהם תוך כדי שהם בוערים, והאיכא עצים דמושכן, למשל עץ שמן. שהוא, יש בו הרבה שמלוניות, מדליקים ת, את העץ כדי לעשות ממנו לפיד וליהנות מהאור, ותוך כדי שהוא בוער, אני נהנה. הנעתו וביעורו שווים. אז למה אין בו קדושת שביעית? הרי בזה הנאתם וביעורן שווה. מתרצת הגמרא, אמר רבא, גם העצים האלה, מכיוון, אפילו שאני מש, שיש כאלה שמשתמשים בהם להדליק אור, ואז ההנאה היא באותו זמן שהוא מתבאר, בכל זאת אין בו קדושת שביעית. למה? סתם עצים להעסקה אין עומדים. סתם עצים למה הם מיועדים? להעסקה, אז גם אם יש לך עצים שמיועדים לאור, להשתמש בהם כלפיד, בכל זאת אין בהם קדושה שביעית. אגב, כאן אפשר להסביר שתי אפשרויות מה יהיה לגבי לולב. ההסבר הפשוט שהרבה מאוד מסבירים, שהלולב לעומת זאת, מכיוון שרוב השימוש שלו זה לטאטא את הבית, לכן הוא כן יהיה בו קדושת שביעית. אבל בספר כפות תמרים, ואמר באותו כיוון גם כן החתם סופר, הם שניהם למדו מהסוגיה הזאת, שבעצם המסקנה של הגמרא, שגם בלולב אין קדושת שביעית. נכון שיש לולבים שמשתמשים בהם כדי לטאטא את הבית, לכבד את הבית, אבל רוב הלולבים לא מיועדים לזה. אולי כי הם מיועדים למצוות ארבעת המינים, לכן אין בהם קדושת שביעית. כאן הגמרא מביאה את הדעה השנייה, דעתו של רבי יוסי, כמו שאמרנו בפתיחת הדברים, שאומנם חכמים למדו נכון, היבול כדי שיהיה קדוש בקדושה שביעית, התורה אומרת לאוכלת דברים שמיועדים לאכילה, אבל גם לכם כל דבר שדומה לאכילה, לפי דעת חכמים איזה דבר שדומה לאכילה? הכוונה שכמו שאוכל, כשאדם אוכל, תוך כדי שהוא נהנה, האוכל שלו מתבהר ומתכלה, כל דבר שאני נהנה ממנו, תוך כדי שהוא מתבהר ומתכלה, יש בו קדושת שביעית. לעומת זאת, המוגמרא מביאה פה עכשיו את דעתו של רבי יוסי, שחולק, והוא סובר שההגדרה ש... של יבול כדי שהוא ייחשב קדוש בשביעית, קדושת שביעית, בזה שהוא דומה לאוכל, לפי דעת רבי יוסי ההגדרה היא שונה. אלא ההגדרה היא, כמו אוכל זה דבר שראוי לכולם, כל אחד צריך לאכול, ככה כדי שדבר יהיה קדוש בקדושת שביעית זה צריך להיות דבר כזה שראוי לכולם, אפילו עצים, שהם לא מיועדים לה, ליהנות מהם תוך כדי שהם בוערים, אבל מכיוון שזו הנאה שכולם זקוקים לה, לכן יש בה עצים כן קדושת שביעית, והוא ימעט דברים אחרים. זה מה שאומרת הגמרא, בעצם, ועצים להעסקה תנאי היא, האם עצים שמיועדים להעסקה, יש בהם קדושת שביעית? <אז> כמו שאנחנו נראה, מכיוון שכולם נהנים מהעצים האלה, זה הנאה שראויה לכולם, או שאין בהם קדושת שביעית, כמו שאמרנו לעיל, מכיוון שההנאה מהם היא רק אחרי שמתבהרים, בעצם תנאי היא, יש בזה שתי דעות, אמרנו דעת חכמים, אבל יש לי גם דעת דעתו או של אוביוסי. דתניא, קודם כל הבריתא מביאה את דעת חכמים שהבאנו עד עכשיו. אין מוסרין יין שעשוי מפירות שביעית, מענבים שקדושים בקדושת שביעית, אסור לי להשתמש עם היין הזה, לא למשרה, אני לא יכול לשרות בו פשתן כדי לשבח את הפשתן ולעבד את הפשתן ולא לכבוסה. הפסוק אומר שם בברכה שמברכים, אני זוכר טוב את אשר בפרשת ויחי, כיבס ביין לבושו ובדם ענבים סוטו. זאת אומרת, כיבס ביין לבושו, עם יין אפשר לכבס כנראה. ואם כן, אם אדם מכבס ביין זה אסור אם זה יין של שביעית ולא לכבוסה. אין מוסרין יין של פירות שביעית לא למשרה, לשרוט את הפשתם ולא לכבוסה. מה הסיבה? מכיוון שההנאה שאני נהנה מהשביעית צריכה להיות שבאותה הנאה שאני נהנה אז השביעית מתכלה גם מן העולם. בעצם זה סוג זווית אחרת מהכיוון שהלכנו בו עד עכשיו, אבל בעצם זה אותו דבר. עד עכשיו אנחנו כמה הולכים בכיוון, תגיד לי, לפי מה אני קובע איזה יבול יש בו קדושה שביעית ואיזה אין לו? אז אמרנו שתי דעות, או דבר שמתכלה באותו זמן שאני נהנה ממנו, או דבר כזה שראוי לכולם. בעצם כשאני אומר שמתכלה באותו זמן שאני נהנה ממנו, זה גם יכול לקבוע איזה סוג יבול קדוש בקדושת שביעית, אבל זה גם יכול לקבוע איך אני משתמש בדברים שקדושים בקדושת שביעית, אני צריך להשתמש דווקא בצורה כזאת לאוכלה. כמו שאני אוכל, התורה אומרת, אני נותנת לך רשות ליהנות מפירות שביעית, אבל דווקא תהנה בצורה כזאת שדומה לאכילה. זה, זה אותו כיוון רק בצורה אחרת. זאת אומרת, במקום לי לומר שאני, מה, לפי מה אני קובע, מה קדוש בקדושת שביעית, אני הולך באותו כיוון ולפי, מחליט איך אני נהנה מדבר שקדוש בקדושת שביעית. דווקא בצורה כזאת, שדומה לאכילה, שהנעתו וביעורו שווין. עכשיו, כשאני מכבס בגד, אני לא נהנה מעצם הכביסה. תאמין לי, הייתי שמח שאני לא הייתי זקוק לכבס. ברוך השם, היום יש מכונות כביסה, וכבר יש גם מכבסות, וברוך השם, זה, זה, זה חוסך לאנשים עבודה, אף אחד לא נהנה מעצם הכיבוס. ממה האדם נהנה? מזה שהבגד שלו מכובס. ההנאה היא מתי שהאדם לובש את הבגד, אחרי שכבר חיפשו את הבגד. בשעת ביעורו... של, של הפיר, ביורם של פירות השביעית בזמן הכיבוס לא נהניתי, אני נהנה אחר כך, אחרי שהיין שה, מפירות שביעית התכלה כבר, רק אחר כך אני נהנה מה, מהבגדים המכובסים. לכן אסור ליהנות בצורה כזאת מיין של שביעית. רבי יוסי אומר, מוסרים יין של שביעית בשביל לכבס ובשביל לשרות פשתן, כי לפי דעתו העניין שמשווים את הקדושה של שביעית לעניינים שקשורים לאכילה, זה לא בשביל לומר, מצד אחד, שלקבוע מה נחשב קדוש בקדושת שביעית, דבר שדומה לאכילה, ומצד שני, איך אני משתמש עם דבר של קדוש בקדושת שביעית, כמו אכילה, דהיינו שהנאתו הוא ביורו שווה. כן זה צריך להיות דבר שדומה לאכילה, אבל לא בזה שזה הנאתו וכליונו באותו זמן, אלא לפי דעתו של רבי יוסי, אנחנו משווים את כל הדברים האחרים שאנחנו נהנים מהאתרוג, אנחנו משווים את זה לאכילה בזה שזה סוג של דבר שראוי לכולם. עכשיו, זה מצד אחד יכול לקבוע איזה סוג יבול קדוש בקדושה השביעית, כזה יבול שנהנים ממנו כולם, שהוא ראוי להנאה לכולם, כמו עצים, כולם נהנים מההסקה של העצים. מה לא? למשל תרופות, מקווים שאף אחד לא יזדקק לתרופות, רק חולים צריכים שנזכה כולנו לבריאות. אז אם כן, הרעיון, מה שלומדים מהאכילה זה צריך להיות דבר שראוי לכולם. עכשיו, זה גם קובע מה קדוש בקדושה הצביעית, דבר שהוא ראוי לכולם, רק הוא קדוש בקדושה הצביעית, פירות וגם עצים, לפי דעת רבי יוסי, וזה גם קובע איך אני נהנה מדברים שקדושים בקדושה הצביעית, שזה דווקא על ידי דברים שראויים לכולם. כביסה כולם זקוקים לכבס, יש דברים אחרים שלא ראויים לכולם. הגמרא תביא בהמשך שתרופות למשל, או למשל לזלף, לעשות ריח טוב בבית. היום יש לנו ממבשמי אוויר, יש כאלה שיש להם גם ביסום אוטומטי, שכל כמה זמן הוא ככה מבשם את המקום. אבל בזמנם, איך היו מזלפים עושים ריח טוב? היו משתמשים עם יין למשל, היו ככה מזלפים בחדר שיהיה ריח קצת יותר נעים, או דברים אחרים שהיו, מיצים אחרים שהיו שופכים. ושמן אפרסמון או דברים מעין אלה, יושבים ריח טוב. אז זה סוג של דבר שרק מפונקים, רק ענייני טעם. הם צריכים את הריח טוב הזה. אז זה לא דבר שראוי לכולם. אז זה לא עושים בפירות של קדושת שביעית. או למשל, אחד אכל הרבה אוכל ופתאום הוא ראש, מביא מעדני מלאכים, והוא שבע. אז הוא רוצה להקיא את מה שהוא אכל, אז הוא לוקח איזושהי תרופה שגורמת לו להקיא כדי שהוא יוכל לאכול עוד. אז זה גם דבר רק של מפונקים, זה לא דבר שהוא ראוי לכולם. אז אומר רבי יוסי, אלה הם הדברים שהתורה ממעטת מלאוכלה, ולא אלה, לא הדברים האלה שהם לא ראויים לאכילה, הם לא כמו אכילה, הם לא דברים שראויים לכולם. אז אם אנחנו רוצים לסכם, בעצם יש לנו כאן, אפשר לומר, שתי גישות. מה לומדים מהמילה לאוכלה? חכמים מגיעים מגישה כזאת שלאוכלה, זה בא ללמד אותנו כיוון. כשתורה אומרת שקדושת שביעית זה לכם, לכל צורככם, זה דווקא מה שדומה לאוכלה. דברים כאלה שאני תוך כדי שנהנה מהם, הם מתכלים. אז מצד אחד הם קדושים בקדושת שביעית, כאלה דברים שהדרך הנאה, רוב ההנאה שלהם זה בצורה כזאת, ומצד שני גם זה הדרך היחידה שמותר לי ליהנות מדברים שהתקדשו בקדושת שביעית, דווקא הנאה כזאת, שתוך כדי שאני נהנה הדבר מתכלה. רבי יוסי בא מגישה אחרת, הוא אומר, נכון כתוב לכם שזה מרבה כל דבר, כל צורככם, אבל בעצם המילה לאוכלה באה לתת לנו את הכיוון, היא באה לומר לנו רק דבר שהוא כמו לאוכלה. מה, מה, מה בעצם מאפיין את זה שאדם אוכל? שזה, שכל אדם זקוק לאכול, דווקא דברים כאלה שראויים לכל אחד ואחד, רק אלה מתקדשים מצד אחד בקדושת שביעית, ומצד שני, ליהנות מדברים שיש בהם קדושת שביעית זה רק בצורה כזאת ש... רוב האנשים נהנים בצורה כזו. עכשיו הגמרא מביאה את המקורות, את הדיוקים, איך תנא קמא, ורבי יוסי כל אחד מהם דייק את, הד... את השיטה שלו מתוך הפסוקים. מה הייתה עמדתן קמא? דאמר קרא, הפסוק אומר, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. לא מדייקים מזה דווקא לאכילה, ולא למשרה. אל תשרה בזה פשתן, ולא לקבוסה. אל תכבס עם זה בגדים, כי אלה לא דומים לאכילה. כי ההנאה שאני נהנה מכיבוס בגדים לדוגמה, אני רק נהנה מהבגד אחרי שהוא יתכבס, אני לא נהנה מזה תוך כדי שהוא מתכבס. לכן זה לא דומה לאכילה. ומה הייתה עמד הרבי יוסי? למה לפי דעתו אפשר כן למסור לכביסה? אז בהמשך הגמרא תביא את כל המקור, אבל הגמרא הולכת שלב אחרי שלב. דאמר קרא לכם, לכם, לכם לכל צורככם. בעצם מרבב. אפילו משרה ולקבוצה, שואלת הגמרא ותנא כמה גם כן הכתיב לכם, אז בעצם זה אמור לרבות כל צורככם, אז מסבירים כמו שאמרנו, ההוא לכם דומיה דלאוכלה, מה הם לומדים לכם שדומה לאכילה, מה, מי שהנאתו הוא באים בשווה, באותו זמן שהוא נהנה, באותו זמן האוכל מת, מתבלה, מתבהר, יצאו משרה שהוא שורה את הפשתן. וכבוסה שמכבסת את הבגדים, שהנעתן זה כשהוא לובש את הבגד אחרי שהוא כבר מכובס, אחר ביורן, בזמן הכביסה התבהרו הפירות שביעית, והוא לא נהנה אז, הוא נהנה רק אחרי שהם התכבסו, לכן הם לא דומים. את הגמרא ורבי יוסי, הרי לפי דעתו גם כן הכתיב לאוכלה, וזה בא למעט, לא כל דבר שהוא לחם יש בו, לא כל צורה שהיא לחם אפשר להשתמש בדברים שקדושים בקדושת שביעית. עונה הגמרא, הוא לומד מלאוכלה, כמו שאמרנו, ההוא מבא אלי לאוכלה. ולא דברים כאלה שלא כולם יכולים ליהנות מהם, ולא כולם נהנים מהם. למשל, לא למלוגמה, לא לרפואה. מלוגמה, הכוונה רפואה. וכדתניה, כתוב, הייתה שבת הארץ לכם, לאוכלה, ולא למלוגמה. אתה אומר לאוכלה ולא למלוגמה, או אינו, לא, אלא כמו שאמרו חכמים, ולא לכבוסה, שבגלל שכביסה, אני נהנה רק אחרי שזה יתכבס, אחרי שזה יתבהר. כשהוא אומר לכם, הרי לכבוסה אמור, לפי דעתו של רבי יוסי, הוא סובר שלכם מרבה, שגם הנאה שהיא אחרי שהדבר יתכלה, גם הוא מותר להשתמש בקדושת שביעית. אמרה אני מקיים לאוכלה, לא מה זה בא למעט? מה לפי רבי יוסי בעצם אנחנו ממעטים? הגמרא מביאה, לאוכלה, לא ולא למלוגמה. תרופה לא, וכאן הגמרא מיד מחדדת את מה שאמרנו. מה בעצם, מאיפה הגישה של רבי יוסי? מה ראית באמת לרבות את הכבוסה ולהוציא את המלוגמה? לפי מה אתה קובע שלכבס זה יותר נחשב כמו לאוכלה, כמו לאכול, ותרופות, מלוגמה, זה, זה לא נחשב כל כך כמו לאוכלה. כאן הוא בעצם רבי יוסי בא ומעמיד את הדעה שלו, כמו שאמרנו. הוא מגדיר במה לפי דעתו היבול צריך להיות דומה. לאכילה, כדי שיתקדש בקדושה שביעית, ובדומה לזה, איזה סוג הנאה מותר ליהנות מדברים שמקדושים בקדושה שביעית. מרבה אני את הכבוסה, למה פירות שיש בהם בקדושת שביעית אפשר לכבס בהם? כי הכיבוס זה דבר ששווה בכל אדם. כל אדם בעולם, מאז שחר ההיסטוריה ועד לעולם ועד, כולם זקוקים לכבס את הבגדים שלהם. וזה דומה לאכילה, שגם כן כולם צריכים. ומוציא אני את הרפואה, את המלוגמה שאינה שווה בכל אדם. רפואה? אנחנו מאוד מקווים שאף אחד לא יצטרך. זה לא דומה לאכילה. לכן, זה לא עושים בפירות שקדושים בקדושת שביעית. וכמו שאמרנו, באותה הגדרה גם כן, איזה דברים קדושים בקדושת שביעית? דווקא דברים כאלה ששווים לכל אדם, ולא דברים כאלה שאינם שווים לכל אדם. מן תנא לאד, איתנו רבנן, מי הוא התנא ששנה את הברייתא שאנחנו עכשיו נשנה אותה? הברייתא אומרת ממש את דבריו של רבי יוסי. הברייתא אומרת, לאוכלה, בשביל לאכול מותר להשתמש בקדושת שביעית, ולא לרפואה, לא למלוגמה. לאוכלה, ולא לזילוף, אני לא יכול לקחת ולהשפריץ, לזלף בבית, למשל יין של שביעית, בשביל לעשות ריח טוב. ודבר נוסף לאוכלה, רק לאכילה מותר להשתמש עם פירות של קדושים בקדושת שביעית ולא לעשות ממנה רפואות שגורמים להקיא אחד שאחד מדי הרבה מה שנקרא אפיק תווי זין זה הכוונה שלוש מילים אפיק זה להוציא תפי זה יותר זין מזון אוכל כמאן כמו מי הברית הזאת נשנתה אז ברור שנשנתה כמו דעתו של רבי יוסי שדברים שד... שדומים לאכילה בזה שהם ראויים לכל אדם רק אותם אפשר לעשות בדברים הקדושים בקדושה התשביעית. אבל השורה שהבאנו לא כל אחד עושה אותם רפואה אנחנו מקווים שאף אחד לא יזדקק ודברים אחרים אני יודע אם זה זילוף זה רק מפונקים אלה שצריכים להוציא את האוכל המרובה שהם אכלו זה גם כן רק המפונקים דהי רבנן אם תאמר שהברית הזאת היא שנתה לפי דעת רבנן האי כנמי משרה וכבוסה לפי דעת רבנן גם אסור לשרות ואסור לכבס ביין של שביעית, מכיוון שאני נהנה מהכיבוס רק אחרי שהיין נתכלה, אין הנעתו וביעורו שווים. כאן בעצם אנחנו משלמים את הנושא, הנושא הראשון של השיעור שלנו היום. מה קובע? איזה סוג צמח, יבול, פרי, כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה. קדוש בקדושה שביעית ואיזה לא וזה מגיע מתוך שתי גישות שונות לפי דעת רבנן דבר כזה שתוך כדי שנהנים ממנו הוא גם מתכלה רק הוא כזה צמח מתקדש בקדושה שביעית ולפי דעת רבי יוסי דווקא כזה סוג צמח או דבר כזה שגדל שההנאה שלו שווה בכולם דווקא הוא קדוש בקדושה שביעית וכפועל היוצא מזה אותו ויכוח בדיוק יש, איזה סוג הנאות מותר ליהנות מדברים הקדושים בקדושת שביעית. לפי דעת רבנן שלומדים לאוכלה, הכוונה דווקא דברים שתוך כדי שאני נהנה הם גם מתקלים ומתבהרים, אז מותר לי ליהנות מדברים שקדושים בקדושת שביעית, מותר לי לאכול, אז מותר לי גם ליהנות מזה דברים שדומים לאכילה, מותר לי ליהנות דברים שהנאתם וביעורם שווים. לסוך בשמן של שביעית, לאכול, לשתות וגם תרופות שלא נצטרך. וכדומה, אחורה. ובנוסף גם, יש תעתו של רבי יוסי, שהוא סובר, שמה קובע, עם איזה דברים אפשר אה, להשתמש עם דברים הקדושים בקדושה השביעית, איזה דברים, לצורך איזה שימושים, איזה הנאות, דווקא כאלה שרואים בכל אדם. כמו אכילה שתייה, הסקת... הסקה עם עת, עם עצים, אפילו שאני נהנה מזה רק אחרי שהוא התכלה, בכל זאת מותר לכבס, מותר לשרות, מותר לשרות פשטן. ומעלו, דברים כאלה שלא שווים בכל אדם, תרופות, ביסום, זילוף, להוציא אוכל, דברים שמוציאים אוכל. אבל מה לעניין עצים? האם עצים קדושים בקדושת שביעית או לא? אז זה תלוי בוויכוח הזה. לפי דעת חכמים, שמה שבעצם קובע, האם הדבר קדוש בקדושת שביעית או לא, זה האם... הוא כמו אכילה בעניין זה שתוך כדי ההנאה הוא מתכלה, עצים הם ממש לא ככה. אחרי שהם מתכלים רק אז מתחילים ליהנות מהם, אחרי שהם גמרו לבעור והם הפכו להיות גחלים רק אז נהנים מהם, אכן אין בהם קדושת שביעית. לעומת זאת לפי דעתו של רבי יוסי, מכיוון שהעצים, כל האנשים זקוקים להנאה הזאת, להתחמם ולבשל מהעצים, לכן הם כן קדושים בקדושת שביעית. לאור הדברים שכעת ראינו, כשאנחנו באים לקנות ארבעת מינים בשנת שמיטה, שנה אחרי שנת שמיטה. יש דברים שצריך להיזהר בהם? אז קודם כל, כדאי מאוד לקנות ארבעת מינים אצל יהודי נאמן, או יהודי שיש לו כשרות. למה? משום שמור ונאבד. שתי מילים, שמור ונאבד. שנת שביעית, אסור לשמור את, ה... את השדה, צריך להפקיר אותה. זה שמור. אסור לי לעשות עבודות בשדה, ונקרא נאבד. ואם אדם הוא אינוי יראי שמיים שהוא לא שמר והוא עבד בשדה, אני לא יכול לקנות ממנו את ארבעת מינים לכתחילה. לכן כדאי ללכת דבר ראשון לאדם יראי שמיים לקנות אצלו את ארבעת המינים. בשנת שביעית או שנה אחרי שנת שביעית. אחרי שאנחנו באים לאדם ראוי וקונים אצלו ארבעת המינים, ערבה אין בה קדושת שביעית, לפי כל הדעות. היא בסך הכל, אין בה איזושהי הנאה מיוחדת שנהנים ממנה מבחינת כמו אכילה ואין בה קדושת שביעית לכל הדעות. הדסים הם מיועדים לריח טוב, אז לכן יש אומרים שיש בה קדושת שביעית, יש בהם קדושת שביעית. אבל אחרים טוענים שההדסים שלנו של ארבעת המינים כשנוטעים אותם, כשעובדים באילן שלהם נוטעים אותם לצורך מצווה ולא לצורך להריח בהם, כי הם משולשים. לכן יש טוענים שאין בהם קדושה שביעית. אה, לולב, עכשיו ראינו, שבעצם דת הכפות תמרים וכך החתם סופר, שהמסקנה של הגמרא, שמכיוון שרוב השימוש של לולב זה לא לצורך לטאטא בזה את הבית אז לכן יש לו דין של עצים סתם שאין בהם קדושה שביעית יש כאלה שאומרים בין כך ובין כך היום אף אחד לא משתמש עם עצי עם, עם, עם לולב כדי לטאטא בו את הבית אז גם ככה זה לא מיועד להנאה שהנאה ששווה בכולם או הנאה שהנאתו הוא ביורו שווה לכן בוודאי שהם בלולב קדושת שביעית אבל יש אחרים עדיין שרוצים לטעון שבלולב יש כן קדושת שביעית, אז גם בלולב יש שתי דעות בעניין. עכשיו לעניין לתת דמי שביעית לעם הארץ, בלולב יותר מקלים, כי יש יותר דעות שעל מי לסמוך שלולב אם בקדושת שביעית. זה לא נקרא שיש פה דמי שביעית בכלל כשאני קונה לולב, כשאני משלם כסף על לולב, מכיוון שלולב אם בקדושת שביעית, אז הכסף שנתתי לא מתקדש בקדושת שביעית. אבל לעומת זאת לעניין הדס, כן אומרים בפוסקים שכדאי לא לתת לעם הארץ דמי, יש חשש שאני נותן דמי שביעית לעם הארץ. אז לכתחילה אם יש לי אפשרות לקנות הדסים מאנשים כשרים, אז זה עדיף, ואם אין ברירה, אז מותר לקנות גם מעם הארץ. אפשר לסמוך על המקלים שזורים שבהדס, שנטעו אותו לצורך מצווה, אין בו קדושת שביעית. עכשיו לעניין אתרוג, כולם מודים שיש בו קדושת שביעית בוודאי. עכשיו השאלה היא, איזה שנה, האתרוגים של איזה שנה קדושים בקדושת שביעית כי אנחנו נקטנו את דעתם של רבני אושה הם אמרו שהאתרוג אם קטפו אותו בשנת שמ... שמיטה הוא קדוש בקדושת שביעית אם קטפו אותו לא בשנת שמיטה, לפני שמיטה, אחרי שמיטה אין לו קדושת שביעית אז לכן אם כן כבר בשנת שמיטה אם זה מדובר למשל על שנת תשפ"ב האתרוגים שנקטפו מאחרי ראש השנה יש בהם לפי דעתו קדושת שביעית לעומת זאת יש דעת תנאים אחרים שסוברים שאתרוג השנה שקובעת אם הוא קדוש בקדושת שביעית או לא זה מתי שהוא התחיל לגדול מתי שהוא גדל בגודל של, נקרא, של קטנית שנקראת פולה לבן קטן, בגודל קטן זה נקרא חנתה אם האתרוג חנת והוא גדל בעיקר בשנה, בשנה לפני שמיטה אז אגב אם קטפו אותו אחרי ראש השנה של תשפ"ב לדוגמה, שזה שנת שביעית, הוא לא יהיה קדוש, כי רוב הגדילה שלו הייתה בשנה לפני. אלא מה? אם הוא, גד... הוא חנת בשנת שביעית, גם אם קטפו אותו בשנת שמינית, כן יהיה לו קדושת שביעית. אז אם כן, יש שתי דעות מה קובע, ש... לפי... לפי מה אנחנו קובעים, האם האתרוג הזה קדוש בקדושת שביעית או לא. האם הולכים לפי הזמן שקטפו אותו, או לפי הזמן שהוא חנת. ונוהגים להחמיר כמו שתי הדעות, ולכן גם בשנת שמיטה כשבאים לקנות אתרוגים צריך לה... להיזהר באתרוגים בקדושת שביעית וגם שנה אחרי שנת שמיטה כשבאים לקנות אתרוגים צריך להיזהר בהם בקדושת שביעית. איך נזהרים באתרוגים בקדושת שביעית? אז קודם כל כמו שאמרנו צריך להיזהר לא, לת... לא לתת דמי שביעית לעם הארץ אלא או לקבל את זה ממנו במתנה אם הוא יסכים או לקנות ממנו גם לולב וגם אתרוג ואז נאמר שהלולב עולה 100 שקל והאתרוג 200 שקל אז אתה משלם לו 300 שקל רק על הלולב וזה בעצם נבלע הכסף של האתרוג בלולב או שאתה קונה אתרוג מאוצר בית דין אוצר בית דין, מה זה הכוונה אוצר בית דין? הם לא גובים ממך כסף על האתרוג עצמו אלא הם מעסיקים עובדים שיטפלו באתרוגים, שיקטפו אותם, שיובילו אותם אל העיר, שבעצם יעבדו על האתרוגים האלה, וכסחר על העבודה, הם מקבלים, הם, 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 גוב... הם בעצם מקבלים תשלומות. התשלום שאני משלם לאוצר בית דין זה לא על הפרי, אלא זה שכר לאלה שעבדו וטרחו בפירות האלה. וזה בוודאי מותר, תחתילה. כי אני לא משלם על הפרי, לכן זה לא נקרא דמי שביעית. הכסף שאני נותן לא מתקדש בקדושת שביעית, כי לא שילמתי על הפרי, לא פדיתי את הפרי. זה דרך לקנות אתרוגים. אחרי שקנינו את האתרוג, אנחנו צריכים להיזהר בו בקדושת שביעית. זה מאוד מאוד פשוט. אנשים ניז... מפחדים מקדושת שביעית. צריך לדעת. קדושת שביעית צריך מאוד להיזהר, לא לגרום לו להפסד. יש פוסקים שאומרים למשל, אלה שמשתמשים בהבדלה, באתרוג, רוצים להריח ממנו, אז הם קצת אה, אה, דוקרים אותו בציפורן, זה לא לעשות באתרוג של שביעית. ככה יש כאלה טוענים לומר. ולא להפסיד אותו בידיים. אומרים שהמעריל דיסקין היה אוכל את האתרוג מיד אחרי חג הסוכות, אז אם זה מרקחת, ריבה או משהו כזה, ואוכלים את זה מיד אחרי חג הסוכות. כדי לשמור על הקדושת שביעית. יש מנהג מפורסם לאכול אתרוג בחמישה עשר בשבט. יש אומרים שזה סגולה, שאדם ש... אומרים את זה בשם רבי היהודי... הרב מפרשיסחא, אמר שמי שאוכל אתרוג בחמישה עשר בשבט, מובטח לו ש... יוציא את שנתו בעזרת השם, יש סגולות מיוחדות, יש כאלה סגולות לידה וכולי, אלה שאוכלים אה, אה, אתרוגים בחמישה עשר בשבט. אז מי שרוצה לאכול את האתרוג הזה בט"ו בח, בשבט, בחמישה עשר בשבט, צריך לשים לב, לשמור על מצוות ביאור, שבדרך כלל רוב השנים, בחודש שבט זה מצוות הביאור, לכן צריך להוציא את האתרוגים להפקר בזמן הביאור, כל אחד יברר מתי זמן הביאור באותה השנה, באזור חודש שבט, להפקיר את זה. ואז כשיפקרת את זה מול שלושה, שלושה אנשים, אתה יכול לקחת את זה בעצמך בחזרה אליך, ובט"ו בשבט לאכול מהאתרוגים האלה, לשמור עליהם בקדושת שביעית. ואם בן אדם לא רוצה לאכול את האתרוגים, בכל אופן שיזהר שהם יתייבשו מעצמם ושהוא לא יגרום להם להפסד. אכילת האתרוג של שביעית יש בה מעלה גדולה. אכילת פירות בכלל של שביעית יש בהם מעלה גדולה מאוד. יש. היה חכם גדול לפני בערך 400 מאות... שמונים שנה, שנת ש"ו, אי אלפים ש"ו, רבי יצחק ליאון, היה מגדולי חכמי ספרד, הוא חיבר ספר מגילת אסתר, הוא חיבר ביור מגילת אסתר, על ההשגות שהרמב"ן מאיר על דבריו של הרמב"ם בספר המצוות, שהוא הוסיף שם מצוות שהרמב"ם לא מנע אותם, במצווה ג' כותב שמה רבי יצחק ליאון שבדעתו של הרמב"ן שיש מצוות עשה מהתורה לאכול פירות שביעית. אמנם החזון איש סבר שאין מצווה כזאת, אבל יש אחרונים שסוברים בדעתו של הרמב"ן שיש מצווה לאכול פירות בקדושת שביעית. גם אם אין מצווה לאכול פירות שביעית, כותב בספר פרי צדיק, חיבר אותו אחד מגאוני פולין, הרב הקדוש רבי צדוק הכהן מלובלין, זכותו יגן עלינו. יש קדושה בפירות של שביעית? אדם שאוכל פירות שביעית, זה משפיע עליו קדושה. ככה הוא כותב, הפרי צדיק בפרשת בהר אות ד' פירות שביעית יכניסו בהם, באלה שיאכלו את הפירות האלה, קדושה מצד השם יתברך. למה? כי פירות שביעית יש בהם קדושה. כשהגמרא מביאה שאוכלים פירות שביעית, הגמרא אומרת, אוכלו בקדושת שביעית. זאת אומרת, יש לו קדושה. וזה משפיע על האדם, קדושה. הוא מביא הוכחה לזה, מאיפה אנחנו באמת למדו שיש קדושה בפירות של שביעית? למדו מלשון הכתוב, כי קודש היא. כאן הגמרא בהמשך מביאה, האם אפשר לפדות פירות של שביעית? יש פה דבר מופלא מאוד, קורבן זה דבר קדוש. אנחנו כל כך משתוקקים לבניין בית המקדש לזכות לאכול בשר של קורבנות. כל כך מקנאים קנאת סופרים בכהנים שיזכו לאכול תרומה, חלה, ביקורים וטהרה. מה איתנו? בשביעית יש קדושה מיוחדת שבמידה מסוימת אפשר לומר שאין את הקדושה הזאת בדברים אחרים. קורבן, גם כשהוא קדוש, אם יש בו מום, אפשר לפדות אותו לחלל את הקדושתו. תרומות ומעשרות, אפשר לעשות התרת נדרים בצורות מסוימות. פירות שביעית, אנחנו נראה בעזרת השם בסוגיה הבאה, אי אפשר בשום אופן וצורה לחלל אותם. פרי שגדל בשנת שביעית, שיש בו קדושת שביעית, אי אפשר להוריד ממנו את הקדושת השביעית בשום צורה שבעולם. אין מועיל בהם פדיון. ויותר מזה, לקחתי פרי של שביעית, קניתי אותו. הפרי נשאר קדוש והכסף ששילמתי גם כן קדוש. מרוב הקדושה של השביעית. אומר הרבי צדוק מלובלין, לזכות לאכול פירות שביעית זה דבר גדול מאוד. הגמרא שלפנינו מביאה שתי דעות איך אפשר לקדש בקדושה שביעית, להעביר את הקדושה השביעית לדברים אחרים. כדאי לדעת, בשביעית כמו שאמרנו יש דבר פלא. הפרי בעצמו שקדוש בקדושת שביעית, שהוא גדל בקדושת שביעית, אי אפשר להוריד ממנו את הקדושה. אבל מה כן? אם אני קונה פרי של שביעית בכסף רגיל, חולי, הכסף מתקדש. אם לדוגמה, במקום לקנות פרי של שביעית, קניתי, במקום לקנות אותו בכסף, קניתי אותו בבשר. באתי לסוחר של הפירות, אמרתי לו, תראה, יש לי בשר, אני נותן לך בשר, תן לי תמורת זה פירות של שביעית. אני קונה את הפירות של השביעית בתמורה, לבש, זאת אומרת אני משלם לך בתמורה לפירות שביעית את הבשר. הבשר מתקדש בקדושת שביעית והפירות נשארים בקדושת שביעית. שניהם קדושים בקדושת שביעית. עכשיו, אם אני בא הביתה ומגלה שבדיוק בני הבית כבר קנו בשר, המקפיא מלא בבשר, והם אומרים לי, בשר יש, אבל דגים חסר לנו. אז אני הולך עם הבשר הזה למוכר דגים, לדייג, אם יש היום דייגים. מוכרי ד... דגים. הם ק... לא קונים היום בדרך כלל מדייגים. בכל אופן, אני הולך לאחד שמשווק דגים. אני אומר לו, תשמע, אני צריך דגים, יש לי הרבה בשר. אתה רוצה, בבקשה? שאני אתן לך בתמורה לדגים בשר, אבל הבשר הזה הוא קדוש בקדושת שביעית. ואם הוא מסכים, אני נותן לו את הבשר. הבשר, הבשר הולך לרשות שלו, ותמורה לזה אני מקבל דגים, הדגים מקבלים קדושת שביעית. עכשיו, פה יש דבר מדהים. הפרי עצמו שגדל בשנת שמיטה לא מתחלל אף פעם, הוא תמיד נשאר קדוש. אבל מה שנקרא דמי שביעית, או פרי שני, דהיינו במה שנתתי בתמורה לפירות של שביעית, במקרה שלנו הבשר, כשאני הולך ומקבל בתמורה לבשר דגים, והדגים בעצם מתקדשים בקדושת שביעית, הבשר כן יורד מקדושתו, אבל הדגים מקבלים את הקדושה של הבשר, ואז הפירות שביעית קדושים והדגים קדושים. אם אחרי שקניתי עם הבשר של שביעית קניתי דגים והקדושה ירדה מהבשר ועברה לדגים אני בא הביתה ואני מגלה שגם דגים לא צריך ובני הבית אומרים לי צריך יין אני הולך לחנות של יינות ואני אומר להם יש לי פה כעת דגים אני נותן לכם את הדגים תביאו לי בתמורה יין אז כשאני קונה את היין בתמורה לדגים הדגים יורדים מקדושתם והיין מתקדש אם בסוף אני מגלה שהיין הזה הוא יין חריף מדי, אני הולך, אני אומר, תשמע, לא, אני רוצה במקום זה שמן, אני הולך, פודה, תמיד בסופו של דבר, כשאני קונה עם היין שמן, היין יורד מקדושתו, והשמן מתקדש. תמיד הפירות עצמם של קדושת שביעית, שהם גדלו בקדושת שביעית, הם יהיו קדושים בקדושת שביעית, וכשאני אקנה דברים... במה שקיבלתי בתמורה לפירות השביעית, והתקדשו בקדושת שביעית, אני אקנה בהם משהו אחר, הקדושה תרד מהם והקדושה תעבור למה שקניתי. תמיד בסופו של דבר הדבר האחרון יהיה קדוש בקדושת שביעית, וגם הפירות עצמם יהיו קדושים בקדושת שביעית. זה דבר פלא שיש אותו רק בקדושת שביעית. עכשיו, שבע שורות לפני המשנה בדף, בדף הבא, בדף מ"א, הגמרא מעמידה את הוויכוח הזה בין רבי אלעזר לבין רבי יוחנן שאין ביניהם ויכוח לעניין הפעם הראשונה שאני בא לקנות בפירות שביעית, למשל אני בא לקנות באיזה בשר, שבוודאי הדרך היחידה להוריד, להעביר קדושה של פירות שביעית, שהם עצמם פירות שביעית, שהם גדלו בשנת שביעית, להעביר את הקדושה לבשר זה רק על ידי מקח וממכר, די, זה רק על ידי זה שאני הולך וקונה את הבשר ומשלם בתמורה את הפירות של שביעית. אין לי אפשרות לומר, אני מחלל את הקדושה, אני מעביר את הקדושה של האתרוגים או של הפירות שביעית לבשר, שאז הבשר יהיה קדוש. לא, זה אי אפשר. רק מה? כל הוויכוח פה שאנחנו מיד נראה, האם אפשר להגיד, אני מעביר את הקדושה של השביעית למשהו אחר, והדבר האחר יתקדש, זה רק במה שקידשתי בתמורה לשביעית, דהיינו, ניקח דוגמה. היה לי פירות של שביעית, קניתי איתם בשר, הבשר התקדש בקדושת שביעית גם כן. הבשר הזה, יש ויכוח האם אני יכול לחלל אותו על ידי זה שאני פשוט יאמר, אני מעביר את הקדושה של הבשר לדגים. או שהדרך היחידה היא רק על ידי שאני קונה איתו דגים. ובזה הוויכוח. אמר רבי אלעזר, אין שביעית מתחללת, לפי המסקנה של הגמרא הכוונה פרי שני מה שנקרא, בדוגמה שלנו הבשר שהתקדש בקדושת שביעית אינו מתחלל, אלא לפי דעתו של רבי אלעזר רק דרך מכך. אם אני הולך וקונה עם הבשר דגים, הדגים מתקדשים בקדושת שביעית והבשר מתחלל. אבל אני לא יכול לומר, אני מעביר את הקדושה מהבשר לדגים, ואז הדגים יתקדשו והבשר יתחלל, זה לא. ורבי יוחנן אמר, בין דרך מקח בין דרך חילול. אני כן יכול גם לומר שאני מעביר את הקדושה של הבשר לדגים, והדגים יתקדשו והבשר יתחלל. ומה הוויכוח? מה איתם דרבי אלעזר? מאיפה הוא לוקח את זה שהדרך היחידה לחלל את הפירות שקדושים בקדושת שביעית זה דווקא רק על ידי מקח או ממכר? דכתיב לעניין יובל שבשנת יובל יש דינים דומים לשנת שביעית גם שם צריך להפקיר את השדה וכדומה שם כתוב בשנת היובל הזאת וגומר וסמיך לי, בהמשך כתוב וכי תמכרו ממכר למה הסמיכו יובל שזה כמו שביעית לממכר תמכרו ממכר זה בא ללמד אותנו שאם אתה רוצה לחלל את הבשר שהתקדש בקדושה התשביעית, לחלל אותו ולהעביר את הקדושה למשל על דגים, זה רק דרך מקח ולא דרך חילול. זה רק על ידי שאתה תקנה בו דגים ולא על ידי שאתהעביר את הקדושה שלו לדגים, על ידי שאתה מחלל את הקדושה על דגים. זה דעתו של רבי אלעזר. ומאיפה רבי יוחנן לומד שכן אפשר גם על ידי חילול רגיל, מה איתה אמר? דכתיב כי יובל היא קודש. זה מה שאמר רבי צדוק. הכהן מלובלין, שיש קדושה בפירות של שביעית. מה קודש, מה זה קודש? קודש זה הקדש. אדם לוקח יהלום ומקדיש אותו לבדק הבית, לבית המקדש, להוצאות השוטפות של בית המקדש. איך אני מחלל אותו? בשני דרכים. בין דרך מקח, אני יכול לבוא אל הגזבר שממונה בבית המקדש ולומר לו, קח כסף, תביא לי את היהלום. הכסף מתקדש בקדושת הקדש והיהלום נהיה חולין. ובין בדרך חילול, אני, אוכל, אני יכול לומר, כשזה אצלי ההקדש, אני יכול לומר, אני הקדשתי יהלום אם הקדשתי, אני מעביר את הקדושה עכשיו לכסף, בלי לקנות או למכור, וגם ככה אפשר. אף בקדושת שביעית, מכיוון שהתורה קוראת לו קודש. אז חוץ מזה שבאמת יש בפירות שביעית קדושה, כמו שאמר רבי צדוק מלובלין, אבל גם הוא דומה להקדש. כמו שהקדש אפשר לפדות גם בדרך מקח, גם בדרך חילול, ככה גם שביעית אפשר לחלל בין דרך מקח, בין דרך חילול. ומה רבי יוחנן נלמד ממה שכתוב, כי תמכרו ממכר, אי כי תמכרו ממכר מה יביד לי, הרי מזה לומדים שאפשר לפדות רק על ידי ממכר, והוא הרי סובר שאפשר גם על ידי חילול רגיל. עונה הגמרא, הוא לומד מביך, תמכרו ממכר, הוא לומד דרשה אחרת. מה שהגמרא מביאה הדרשה במסכת ערכין רש"י מביא דף ל"ד עמוד ב', שם הגמרא מביאה את הדרשה באריכות יותר, כן, הגמרא מביאה את זה ממש בקצרה. דתניא, מביל כדי רבי יוסי בר חנינא דתניא, אמר רבי יוסי בר חנינא, בוא וראה כמה קשה הדין שלו יהיה, שאדם עובר לא ממש על העבירות החמורות של שנת שביעית, שהוא עושה את מה שתורה אומרת, לחרוש, לזמור, לזרוע, שזה עיקר שביעית, אלא הוא עושה דיני אבק של שביעית, שזה הדברים הקלים יותר. זה לא עיקר האיסור, זה לא האיסור החמור של המצוות לא תעשה. אלא מה? הוא עושה אבק של שביעית, הוא עובר על איסור קל יותר, וכולי. הוא מביא דוגמה אדם נושא ונותן בפירות שביעית הוא עושה מסחר להרוויח כסף מפירות של שביעית פירות שביעית התורה נותנת אותם לאוכלה והייתה שבת ארץ לכם לאוכלה לא לסחורה אם אדם עושה סחורה מפירות שביעית להרוויח כסף הוא עובר על אבק שביעית אדם כזה לסוף הוא נענש חלילה שהוא מגיע לידי זה שהוא מוכר את מטלטלה ואת כליו מחמת עניות שנאמר בשנת היו... היובל הזאת תשובו איש אחוזתו ו... וגומר שיש כאלה שמכרו כל מיני נכסים שבשנת היובל הנכסים חוזרים אליהם בזמן שהיובל נוהג וסמיך ליה מיד בסמוך מה כתוב וכי תמכרו ממכר לעמיתך וגומר דורשים למה הסמיכו דיני יובל שדומים לשמיטה לדיני, לממכר, תמכרו ממכר, שאם אדם עובר על אבק שביעית והוא עושה סחורה בפירות שביעית בסופו של דבר הוא יכול חלילה לידי זה, להגיע לידי זה שיצטרך למכור את המטלטלים שלו והכלים אבל לא לומדים מבחינת תמכרו ממכר שאפשר לפדות פירות, פירות שקדושים וקדושה שביעית דווקא בדרך ממכר, מכך הוא ממכר לפי דעת רבי יוחנן שאת, אבל, אבל למה באמת צובר רבי יוחנן שאפשר לפדות פירות שקדושים וקדושה שביעית גם על ידי מכירה וקנייה וגם על ידי חילול כי כתוב כי יובל היא קודש תהיה לכם שמשווים יובל ובשמיטה הדינים שלהם שווים בחלק מאוד גדול מהדברים בכל אופן לעניין קדושת שביעית של לעניין פירות וגדולי קרקע אז דורשים כי יובל היא קודש תהיה לכם שזה כמו הקדש כמו שהקדש אפשר גם לחלל וגם לפדות על ידי קנייה אז ככה גם אפשר, פירות שקדושים בקדושת שביעית בצורה כזאת לחלל. אז רבי אלעזר, שהוא סובר שאי אפשר לחלל בחילול בחילו רגיל. אי קרא דרבי יוחנן מה יביד לי? מה הוא ילמד מהפסוק הזה של כי יובל אי קודש תהיה לכם? מבא אלי, הוא לומד מהפסוק הזה את עצם הרעיון שבכלל אפשר לחלל פירות שקדושים בקדושת שביעית. יקדתניה, כי יובל אי קודש. מה קודש אפשר לפדות אותו? הקדש, אני יכול לפדות. יש לי פה נאמר יהלום שקדוש בקדושת בדק הבית, אני יכול לקחת כסף ולומר שאני מעביר את הקדושה של היהלום לכסף והיהלום יצא לחולין והכסף יהיה קדוש אז ככה גם אותו דבר רב שבית תופסת את דמיה. והגמרא ברייתא כמו דעתו של רבי אלעזר שאפשר לחלל אה, פירות של, של שבית רק על ידי מקח וממכר וזה תניק את רבי אלעזר ויש גם ברייתא כמו דבריו רב של רבי יוחנן תניק את רבי יוחנן שאפשר גם לחלל לוקחים פירות שקדושים בקדושת שבית ולוקחים משהו אחר, אני יודע, בשר, דגים, יין, אומרים שהקדושה תעבור לזה, לבשר, הדגים או היין, ואז זה גם כן מתחלל, כמו דעתו של רבי יוחנן. תעניה כבתי דרבי אלעזר, יש ברייתה שאומרת כמו דבריו, שביעית תופסת את דמיה שנאמר כי יובל היא קודש תהיה לכם, מה קודש תופסת דמיו ואסור שמתקדש הכסף שפדו בו את קדושת ההקדש, הכסף עצמו מתקדש. ועכשיו הוא אסור בהנאה כמו הקדש, אף קדושת שביעית תופסת את דמיה ואסורה, אסור לעשות סחורה בדמיה של, בכסף שקיבלנו בתמורה לפירות שביעית. ועכשיו הברייתא מביאה, איך אני בעצם מעביר קדושה של פירות שביעית, או פירות שקדושים בקדושת שביעית, לדבר אחר, ואני מקדש דבר אחר בקדושת שביעית, ואנחנו נשים לב שהברייתא כל הזמן משתמשת בלשון לקח. לקח בפירות זה וזה, לקח בבשר זה וזה, לקח זה דרך מכך וממכר. אז הגמרא מיד, הברייתא מיד הברית מחדדת, אם הקודש, הקודש תופס את דמה והוא בעצמו יוצא לחולין, דהיינו, אם אני, יש לי יהלום של הקדש ואני מחלל אותו על כסף, אז היה, הכסף מתקדש והיהלום יוצא לחולין, אז אולי נאמר אותו דבר גם, אף שביעית תופסת את דמיה והיא עצמה יוצאת לחולין, אולי, אולי נאמר שהפירות שהם עצמם גדלו בקדושת שביעית, אם אני אפדה אותם, אז הקדושה שלהם תעבור לדבר שפדיתי והם עצמם יהיו חולין אולי, אבל אמרנו שזה לא נכון, כי הרי שביעית, הפרי עצמו שגדל בשנת שביעית, הוא לא יכול להתחלל. תלמוד לומר, קודש תהיה לכם, בהווייתה תהה זה הדרשה שממנה לומדים שפירות שביעית לעולם לא מתחללים, הם תמיד נשארים בקדושתם. אני יכול לקדש איתם דבר אחר, והדבר אחר יתקדש, אבל הם גם יישארו קדושים. אבל מה? הדבר האחר ההוא, כשאיתו אני אקנה משהו אחר, הוא כן יתחלל, כמו שמיד הגמרא מביאה את ההמשך של הברייתא. אה כיצד? לקח, על ידי מקח וממכר. בפירות שביעית בשר. אז הוא העביר את הקדושה של הפירות שביעית לבשר. אלו ואלו מתבהרים בשביעית. הפירות נשארים בקדושתם, כי הם הפירות שביעית בעצמם, והבשר גם כן מתקדש בקדושת שביעית, ולכן צריך לסיים לאכול את הבשר הזה בשנת שביעית. תוך זמן הביאור שראוי לאותם פירות, שבה, שאותם העבירו, מהם העבירו את הקדושה לבשר. אם הוא לקח בבשר דגים, הלך וקנה עם הבשר הזה שקדוש בקדושת שביעית דגים. עכשיו, אני לא אומר שגם הדגים יתקדשו בקדושת שביעית וגם הבשר יישאר בקדושת שביעית. לא. הדגים מתקדשים והבשר יורד מקדושתו. לקח בבשר דגים, יצא בשר מקדושת שביעית, ונכנסו דגים במקום הבשר, הם קדושים בקדושת שביעית, והבשר כבר לא. אם הוא הלך וקנה עם הדגים יין, לקח בדגים יין, יצאו דגים מקדושת שביעית, ובמקום זה נכנס יין ומתקד לקח ביין שמן, יצא היין מקדושת שביעית שבו, נכנס שמן במקומו, והוא גם כן יהיה קדוש בקדושת השביעית. הפירות עצמם המקוריים קדושים בקדושת שביעית, והשמן שהוא האחרון שקנו אותו בדבר של בקדושת שביעית, גם הוא יהיה קדוש בקדושת שביעית. הכיצד? אחרון אחרון שהדפיסו בו את קדושת השביעית, נכנס בשביעית והפרי עצמו הראשון, שהוא בעצמו גדל בקדושת שביעית, הוא נשאר אסור. בכל אופן, יש מאמרה איתה כמו שאנחנו באמת דייקנו, ראיה לדע... לדעתו של רבי אלעזר, שהדרך להעביר קדושה שביעית לדבר אחר, זה רק על ידי מקח וממכר. בדיקתני, לקח, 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 לקח בבשר דגים, לקח בדגים יין, לקח ביין שמן, הכל כתוב לשון לקח, על מה דרך מקח אין, אפשר רק על ידי מקח להעביר קדושה שביעית לדבר אחר, דרך חילול לא. אי אפשר להגיד, אני מעביר את הקדושה של הבשר שקדוש בקדושה שביעית, לדגים. אלא רק אם אני קונה בבשר דגים, רק אז הדגים יתקדשו בקדושה שביעית. זה ראייה לדבריו של רבי אלעזר. מצד שני, תניא כבתייתא רבי יוחנן, יש גם ברייתא כמו דעתו של רבי יוחנן, אם יש לאדם בשר שהוא קנה איתו פירות של שביעית, ולכן הוא קדוש בקדושת שביעית, אם אני רוצה להעביר את הקדושה שלו על דגים, אני לא חייב לקנות איתו דגים, אלא אני יכול גם כן לומר, אני מעביר את הקדושה של הבשר לדגים. מה ראייה שאפשר לחלל פירות של שביעית גם בדרך חילול? הביתה אומרת, אחד שביעית ואחד מעשר שני, שניהם מתחללים על בהמה חיה ועוף. אני יכול לחלל שביעית ומעשר שני על בהמה חיה ועוף. כתוב כאן קודם כל לשון חילול, שאפשר לחלל שביעית. לא כתוב כאן שאפשר להעביר קדושת שביעית למשהו אחר על ידי מקח, אלא כתוב אפילו על ידי חילול. עכשיו נבהר מה כאן הברייתא אומרת. שביעית אנחנו כבר יודעים. איך אנחנו מעבירים קדושה של פירות, של בשר של שביעית, איך אנחנו מעבירים את זה לדגים, מחללים את, זה, מחללים את הבשר על דגים. עכשיו מעשר שני, כשאדם יש לו יבול, לא בשנת שביעית כמובן, שנת שביעית פתורה ממעשר שני. בשנים אחרות, אני יודע, שנה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, שישית לשנת שמיטה, נותנים תרומות ומעשרות. תרומה גדולה, פעם, הדבר הראשון שנותנים תרומה גדולה, נותנים לכהן, אחרי זה נותנים מעשר ראשון, נותנים את זה ללוי. אחר כך, יש או מעשר שני, או מעשר עני, תלוי איזה שנה. שנה ראשונה, שנייה, רביעית וחמישית למחזור שמיטה, נותנים מעשר שני. תכף נדבר עליו. ובשנה השלישית והשישית נותנים מעשר עני. עכשיו, מעשר עני נותנים לעניים. מעשר שני, בעיקרון אמורים להעלות אותו, את הפירות לירושלים ולאכול את זה שם. ואם אדם אין לו אפשרות להעלות את כל הפירות האלה לירושלים, אומרת התורה, אתה יכול לפדות את הפירות של מעשר שני, אתה יכול לחלל אותם. איך אתה מחלל אותם? אז כאן הברייתא אומרת, על בהמה חייו העוף. הגמרא בהמשך תוכיח, מזה שאפשר לחלל מעשר שני על בהמה חייו העוף, שלא מדברים פה על הפירות של מעשר שני, אלא מדברים פה על הכסף שעליו חיללנו את המעשר שני. יש לבן אדם החקלאי פירות של מעשר שני, הוא גר רחוק מירושלים, הוא לוקח כסף, אומר, תשמע, כמה שווה הפירות מעשר שני? עשר אלף דינרים? בוא, קח עשר אלף דינרים, תעביר את הקדושה של הפירות בדינרים. הפירות יהיו חולים, את הדינרים אני מעלה לירושלים, שם אני עושה סעודות גדולות עם הכסף הזה, אני קונה בזה בשר, דגים, יין, הכל מה שצריך. בשר שלמים, הכל. עכשיו, זה עם הכסף של המעשר שני, אבל אני לא יכול עם את המעשר שני עצמו לפדות על בשר. אז לכן חייב להיות שמדברים פה על כסף של מעשר שני. ומפה גם כן הגמרא מוכיחה, שמה שכתוב פה שביעית, גם כן לא מדברים על הפירות שביעית בעצמם. כי רבי יוחנן מודה שאת הפירות שביעית בעצמם, אי אפשר לחלל בדרך חילול, אלא רק על ידי מכך. אני יכול לקנות עם הפירות של השביעית בשר, ואז, של הש, של הבש, ואז הבשר גם כן יתקדש. אני לא יכול לומר שהקדושה של הפירות שביעית יעברו לבשר. מדברים פה על דמי שביעית. בכל אופן, הפרייתא אומרת, אחד שביעית ואחד מעשר שני, מתחללים על בהמה, חיה ועוף. עכשיו, לפי דעתו של רבי מאיר, בין אם הם חיים ובין אם הם שחוטים. אם הם שחוטים, בוודאי, זה בשר. אבל גם אם הם חיים. חכמים אומרים, רק על שחוטים מתחללים בשביל מעשר שני, אבל בהמה, חיה ועוף חיים לא. אין מתחללים. מה הבעיה? מה הבעיה עם זה שהם חיים? גזרה, חכמים גזרו, שמא הוא ישהה את אותם בהמה, או חיה, או עוף, ויגדל מהם עדרים-עדרים. י... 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 יגדל מהם ולדות. ואז, אם זה מעשר, הוא... הוא לא ילך ו... ויגמור לאכול את המעשר. יש גם זמן ביור מעשרות, לא ניכנס לזה כרגע. התורה אומרת, עשר תעשר את כל תבואת זרעך, יוצא השדה שנה שנה ואכלת לפני השם אלוקיך. יש גם זמן, עד מתי אפשר לאכול מעשר שני? יש זמן ביור למעשר שני. ולכן, אם הוא ישיר עדרים עדרים מהבהמות האלה, הוא יעבור על מצוות ביור הזאת. וכן שביעית אותו דבר, גם התורה אומרת. אני צריך את הפירות שביעית לאכול, לא להתעשר מהם. לא לסחורה. וגם צריך להספיק לבאר את הפירות האלה, פירות של שביעית, מתי שאותו סוג נגמר בשדה. למשל, אתרוגים נגמרים מהשדה בדרך כלל בחודש שבט, אז את האתרוגים אתה מבאר בחודש שבט. עכשיו אם, אם, אם קנית עם האתרוגים בשר, אז את הבשר צריך גם לסיים לאכול עד חודש שבט. ואם בבשר הזה קנית דגים, אז גם את הדגים תצטרך לאכול עד חודש שבט. ואתה ואת, צריך לסיים לאכול את זה עד זמן הביור, או להפקיר את זה בכל אופן. עד בזמן הביום. עכשיו חוששים שמגדל איברים, עדרים עדרים, ואז הוא יעבור על האיסורים האלה. זה בעצם ברייתא שבפורש כתוב בה שאפשר לחלל שביעית גם בדרך חילול. עכשיו, בברייתא הזאת עצמה מצאנו ויכוח בין רבי מאיר לבין חכמים, האם אני יכול לחלל שביעית ומעשר על בהמות חיים. על זה אמר רבא, כל המחלוקת בין רבי מאיר לבין חכמים, האם אפשר לפדות שביעית ומעשר על בהמות חיים או שאי אפשר, כל מה שרבי מאיר אומר, שאפשר לחלל שביעית, מעשר שני, על בהמה חיה ועוף חיים, זה בזכרים שאיתם עצמם אי אפשר לגדל עדרים, וחכמים בכל זאת אוסרים, כי חוששים שמא יבוא לחלל על נקבות. אבל לחלל שביעית או מעשר שני על נקבות עצמם, גם רבי מאיר מודה שאסור. דברי הכל רק על שחוטים מתחללים ועל חיים אין מתחללים. למה אסור? גזירה שמא יגדל מהם עדרים. בכל אופן הבאנו פה בריתא ראיה לרבי יוחנן שאפשר להעביר קדושה, לדוגמה בשר שקדוש בקדושת שביעית, להעביר את הקדושה שלו לדגים גם על ידי חילול. אני יכול לומר שהדגים יקבלו את הקדושה של הבשר, ואני לא חייב לקנות עם הבשר דגים כדי להעביר את הקדושה של הבשר לדגים. כי כאן כתוב מפורש מתחללים. אבל דעתו של רבי אלעזר שאפשר לפדות, אפשר להעביר קדושה של שביעית רק על ידי מקח. במקרה של בשר, אם אני רוצה שהקדושה של הבשר תעבור לדגים, אני צריך לקנות את הדגים על ידי הבשר של השביעית, ואז הבשר יצא לחולין והדגים יתקדשו בקדושת שביעית. אמר רבשי, כל המחלוקת הזאת בין רבי אלעזר לבין רבי יוחנן, הוא כעת מביא את מה שהוא היה סבור בהתחלה לומר, אבל אנחנו כבר אמרנו מיד תוך כדי שהתחלנו את הדברים, את המסקנה בדבריו. מה שמובא שבע שורות לפני המשנה, מה שרבשי בסופו של דבר חזר בו. רבשי בסופו של דבר אמר אני נחדד את זה שוב כדי שהדברים יהיו ברורים בסופו של דבר הבא המסקנה שלו היא שאת הפירות שביעית עצמם אם אני רוצה להעביר את הקדושה שלהם על בשר זה רק על ידי שאני קונה את הבשר עם הפירות שביעית זה לפי כל הדעות, גם לפי רבי אלעזר וגם לפי רבי יוחנן כל הוויכוח של רבי אלעזר ורבי יוחנן זה על הבשר הזה שקיבל קדושה שביעית איך אני מעביר את הקדושה שלו על הדגים לפי רבי אלעזר רק על ידי שאני קונה עם הבשר את הדגים, ולפי רבי יוחנן אני יכול לומר פשוט אני מעביר את הקדושה של הבשר לדגים על ידי חילול רגיל. כאן בהתחלה רבה שהיה סבור לומר שהמחלוקת היא על הפירות שביעית עצמם שרבי יוחנן סובר שאני יכול לקחת פרי שקדוש בקדושה שביעית ולומר אני מעביר את הקדושה שלו לבשר והבשר יתקדש ורבי אלעזר סובר שאי אפשר. ולפי זה, אם אתה מדבר על הבשר שהתקדש בקדושת שביעית, בוא אפילו רבי אלעזר מודה שאני יכול לחלל אותו בדרך חילול, לומר אני מעביר את הקדושה של הבשר לדגים. בסוף הגמרא רבה שהיא בעצמו חוזר בו, והוא סובר כמו שאמרנו מיד בהתחלה, שכל המחלוקת זה על הבשר, איך מעבירים את הקדושה שלו לדגים. אבל על הפריאות שביעית עצמם ברור שהדרך היחידה להעביר את הקדושה שלהם לבשר זה רק על ידי דרך מקח וממכר. אבל בהתחלה רב אשי אמר שהמחלוקת זה בפרי ראשון. פרי ראשון הכוונה בפירות שביעית עצמם. שאז יש ויכוח שרבי יוחנן אז יסבור שאפשר גם להעביר את הקדושה של הפירות שביעית אל הבשר לדוגמה על ידי שאני אומר ומחלל. אני אומר הקדושה של הפירות שביעית יעברו לבשר. ואז הבשר, הפירות שביעית ודאי יישארו קדושים אבל הבשר גם כן יהיה קדוש. אבל בפרי שני כשהוא לדוגמה לוקח את הבשר, והוא רוצה לחלל אותו על דגים. אז, דברי הכל, רבי אלעזר גם מודה, בין בדרך מקח ובין בדרך חילול. לא רק על ידי דרך מקח, גם על ידי דרך חילול יהיה אפשר. דהיינו, אני יכול אפילו לפי רבי אלעזר, בטח לפי רבי יוחנן, לומר, אני מחלל את הבשר על הדגים, והדגים מתקדשים, והבשר יוצא לחולין. עכשיו, חוררה נשאלת השאלה, הרי כשהברייתא הביאה את דעתו של רבי אלעזר, הביאה ראייה רע... מברייתא לדעתו של רבי אלעזר, מה הייתה כל הראייה? שראינו, לקח בדמי פירות שביעית בשר, לקח בדמי בשר דגים, לקח בדמי דגים יין, לקח בדמי יין שמן, הכל דיברו על לשון לקח, גם בפרי שני, אם מדברים פה על פרי שני, אז הבשר זה בעצם הפרי שני, כי הפירות עצמם זה הפרי הראשון, וגם כשהוא רוצה את הבשר לחלל על דגים, לא היה כתוב שם חילל את הבשר על דגים, כתוב לקח בבשר דגים. אז אתה רואה שגם בפרי שני צריך לחלל רק על ידי לקיחה לפי רבי אלעזר, אז הוא מבאר, ואה דקא תני לקח לקח, זה לאו דווקא, אלא היידא דתנא רישא לקח תנינא מסיפא לקח. אחרי שברישא עדיין, כשדיברנו על הפירות שביעית עצמם, איך מעבירים את הקדושה שלהם לבשר, אז זה רק על ידי שהוא קונה עם הבשר, עם, ה, עם הפירות בשר, רק אז הקדושה עוברת לבשר. לכן, שם היו צריכים לכתוב לקח, אז כבר כותבו על כל לקח. הגמרא מיד דוחה את האפשרות להסביר שבזה נחלקו רבי אלעזר ורבי יוחנן, דהיינו ב, בפרי ראשון ובפרי שני כולם יודעים שאפשר אפילו לחלל. זה ברור שלפי רבי אלעזר אין, אין שום סיכוי לחלל פירות שביעית או דברים שקדושים בקדושת שביעית. אין מושג כזה לחלל, רק בדרך מקח. אנחנו נראה במסקנה. והגמרא מקשה, הייתי ויירבינה לאותו רב אשי שהביא את ה... הוויכוח הוא בפרי ראשון. הברייתא אומרת, מי שיש לו סלע של שביעית, הוא הלך ומכר פירות שביעית וקיבל בתמורה סלע. עכשיו הסלע קדוש בקדושת שביעית. וביקש לקנות חלוק, ביקש לקח בסלע הזה, לקח בו חלוק. אני לא יכול לקנות בגד בכסף של קדושת שביעית. כי הרי הכסף של קדושת שביעית צריך לקנות בו דבר שיגמר בשנת שביעית ובזמן הביור צריך להפקיר אותו וגם אז אני צריך רק להשתמש בו בדברים שזה כמו אכילה, שתייה, שיחה ולא להתלב... לא דרך לבוש אז בשביל... אז בשביל שאני יוכל לקנות חלוק אני צריך דבר ראשון לחלל את הכסף איך אני אחלל את הכסף ויוציא אותו מקדושת שביעית לחולין? כיצד יעשה? אז יש היצעה טובה. ילך אצל חנווני הרגיל אצלו, ילך לאיזשהו בעל עסק שהוא קליינט קבוע שלו, של בעל העסק הזה. עכשיו, בעל העסק רוצה שהוא ימשיך לבוא לקנות אצלו. בפרט שבן אדם בא ואומר לו, אני עכשיו בא לקנות אצלך חלוק, נאמר. אז יש לבעל העסק עניין לעזור לו, וגם אם הוא לא בא לקנות אצלו דווקא את החלוק, הוא יודע שהוא ימשיך לבוא לקנות אצלו, הוא רוצה לעשות איתו יחסים טובים עם זה שבא לחלל את הכסף של השביעית, אז חנווני יעשה לו טובה. ואומר לו, זה שיש לו סלע של שביעית, אומר לחנווני, תן לי בבקשה בסלע פירות. אני רוצ... יש לי סלע, תן לי בבקשה פירות תמורת הסלע הזה. עכשיו, הסלע קדוש בקדושת שביעית. אני קונה אם זה פירות, אז הפירות מתקדשים בקדושת שביעית והסלע יוצא לחולין ונותן לו ואז יש לו סלע בקדוש בקדושת חולין הסלע שלו חולין והפירות קדושים בקדושת שביעית וחוזר ואומר לו, עכשיו אומר לכן ואני, הרי פירות הללו שהם קדושים בקדושת שביעית נתונים לך במתנה קח את הפירות האלה עכשיו יש לכן ואני הזה פירות קדושים בקדושת שביעית והחנווני הוא אומר לו, היי לך סלע זו במתנה. קח את הסלע הזאת שיצא לחולין, קח את זה במתנה. זאת אומרת, בעצם מה יוצא פה? החנווני באיזשהו מקום מס, מפסיד, כי היה לו פה בעסק, היה לו פה פירות חולין. עכשיו הפירות האלה קדושים בקדושת שביעית, אבל הוא עשה טובה ללקוח הקבוע שלו, מה שנקרא קליינט. זאת אומרת, הקליינט הגיע, יש לי פה סלע של שביעית, אני קונה עם זה פירות. אז הסלע יוצא לחולין, הפירות מתקדשים, ואז אני מחזיר לו את הפירות, הוא נותן לי סלע מתנה, והסלע נשארת נשאר חולין, כי, כי, כי לא קיבלתי אותה בתמורה למשהו. היא סלע שנשארת חולין, ועם הסלע הזאת עלה, ועלה לוקח בהן מה שירצה, יכול להיות לקחת עם זה חלוק. עכשיו תגיד לי, סלע של שביעית יש לו? הסלע גדל? פעם אמרו שבאמריקה גדל כסף על העצים, אבל באמריקה אין קדושת שביעית. בארץ ישראל בטח לא גדל כסף על העצים, אז מאיפה יש פה סלע? זאת אומרת, מדברים פה על סלע שקנו איתו פירות שביעית. מה זה נקרא? פרי ראשון או פרי שני לפי הלשון פה שהתרגלנו אליה? זה לא פרי ראשון, פרי ראשון זה הפירות השביעית עצמם. זה פרי שני! איך לפי הברייתא, הדרך היחידה לאדם שיש לו כסף, סלע של שביעית. איך הוא יכול עם הסלע הזה לקנות חלוק? יש לי בשביל הצעה מאוד פשוטה. אם רבשי, לפי איך שאנחנו אומרים עכשיו, צודק, יש לי בשביל הצעה מאוד פשוטה. הרי זה פרי שני, כמו שקוראים לזה, זה לא רק שביעית עצמם, תחלל את זה. פרי שני, כולם יודעים שאפשר דרך חילול. אז מה הבעיה, יש לך סלע של שביעית, אתה רוצה לקנות עם זה חלוק? אין בעיה, יש לך פירות במקרר, תגיד שהסלע הזה, הקדושה שלא תעבור לפירות, שיש לך במקרר שלך עצמך. או שתקנה מהחנווני פירות. ותחלל אותם אצלך בבית, למה אתה צריך לעשות את זה דרך קניין? למה פרי שני הברייתא אומרת שהדרך היחידה להעביר את הקדושה מהכסף זה רק על ידי דרך מקח? חייב להיות שיש תנא שסובר שפרי שני אפשר להעביר את הקדושה ממנו רק דרך מקח ולא דרך חילול. וזה סותר את מה שרבשי כאן אמר, שבפרי שני כולם יודעים שאפשר גם דרך חילול. ואחד הפרי שני ובקטני דרך מי מיקחים דרך חילול, לא. אלא אמר רב אשי נכון, מה שאמרנו כל הזמן, שזה מה שבסוף רב אשי סובר. כל המחלוקת רבי אלעזר ורבי יוחנן זה רק בפרי שני. אין לפי רבי אלעזר מושג כזה שבן אדם מחלל קדושת שביעית בחילול רגיל. רק על ידי מכך. לא משנה פרי ראשון, פרי עשירי. כל מי שסובר שיש דבר כזה דרך חילול זה רק רבי יוחנן. ומתי? בפרי שני בלבד. אבל הפירות שביעית עצמם, הדרך היחידה לא, להעביר את הקדושה מהם, זה רק, הדרך היחידה לקחת, ל, ל, לקדש משהו אחר איתם, זה רק על ידי מקח, בלבד. אין אף אחד שיסבור על ידי חילול. מחלוקת בפרי שני, אבל בפרי ראשון, דברי הכל, דרך מי ככה, דרך אילו לא. כאן הגמרא מבררת מה שאמרנו קודם, ועדה קטעני וברייתה, שהבאנו איתה ראייה לרבי יוחנן, שכתוב שאחד שביעית, ואחד מעשר שני מתחללין על בהמה, חיה ועוף, לפי רבי מאיר בן חיים בן שחוטים, לפי חכמים רק שחוטים. כתוב פה מתחללין, על מה? כתוב פה שביעית. אז אנחנו מיד הסברנו שמה, מה שהגמרא פה מיד אומרת במסקנה. אבל כן, שמדובר פה על דמי שביעית, מדברים פה באמת על הבשר. הבשר שהתקדש בקדושת שביעית, כי קנו אותו בפירות של שביעית. אם אני רוצה אותו לחלל, אני יכול לחלל אותו על בהמה חיה ועוף, בין חיים בין שקוטים לפי רבים וכולי. מדברים פה על הבשר שקדוש בפגושת שביעית, לא על הפירות שביעית בעצמם. אבל הגמרא פה בהתחלה מבינה ששביעית הכוונה על הפירות שביעית בעצמם, וכתוב, אחד שביעית ואחד מהעשר השני מתחללים, אתה רואה שגם הפירות שביעית עצמם מתחללים. אומרת הגמרא, מה היא שביעית? דמי שביעית! מדברים פה על הכסף של שביעית, או על בשר ש... שקנו איתו פירות שביעית. ולא על השביעית עצמם, והגמרא מוכיחה את זה. חייב להיות שמדברים פה על דמי שביעית, אין שום אפשרות אחרת. לא יכול להיות שמדברים פה על השביעית בעצמה. די לא טעימה, אחי. אם לא תאמר שמדברים פה על פרי שני, על דמי שביעית, אל, על הבשר, בדוגמה שלנו. אל, תאמר שמדברים פה על הפירות שביעית בעצמם? הרי הם מדברים פה גם על מעשר. וה, והרי מעשר, אתה גם תאמר שמדובר על מעשר ממש? מעשר שני, אפשר לחלל אותו על בהמה חיה ועוף? ואכתיב לעניין מעשר ונתת הכסף וצרת. הכסף בידיך. במה אתה יכול לתת את המעשר השני דווקא? במטבע שיש עליו צורה, ולא בבהמה חיה ועוף. לא יכול להיות שאני מחלל מעשר שני, פירות של מעשר שני על בהמה, על חיה, על עוף. אז יש כתוב שהמעשר מתחלל. על בהמה חיה ועוף אפילו שחוטים, שזה לפי כל הדעות אפשר לחלל, על בהמה חיה ועוף שחוטים. זה מדובר על דמי מעשר, היה לי פירות של מעשר שני, היה קשה לי להעלות אותם לירושלים, אמרתי, אני, כמה זה שווה עשר אלף דינרים, כמו שהבאנו בדוגמה, אין בעיה, אני מחלל את הקדושה של המעשר שני על הכסף הזה, עם הכסף הזה אני הולך לא לעשות צעודות בירושלים, אז כשאני מגיע לירושלים, אומרים לך, אתה יכול לקנות עם זה בהמה חיה ועוף, שחוטים, אם זה חיים. אז בזכרים יש ויכוח, לפי רבי מאיר אפשר, אבל בנקבות ודאי שאי אפשר. זה מה שהברית מדברת, על דמי מעשרות וגם על דמי שביעית, אלא על דמי מעשר החינמי, אותו דבר גם בשביעית, הכוונה לדמי שביעית, ובעצם או דמי שביעית או בשר שקנו איתו פירות של שביעית. הכוונה בכל אופן, בפרי שני, הכוונה פה ב לא בפירות שביעית בעצמם, כי באמת הפירות שביעית בעצמם, לפי דעתו של רבי אלעזר, אין שום דרך וצורה בעולם. לפדות פירות שביעית בדרך חילול רק על ידי מקח, על ידי שאני הולך וקונה את פירות השביעית, אז מה שנתתי בתמורה מתקדש בקדושת שביעית. אז הדרך היחידה לקדש עוד דבר בקדושת שביעית, אבל את, ה... את, ה... את הפרי השני, פרי השלישי וכולי, יש באמת דעה של רבי יוחנן שסובר שאפשר גם בדרך חילול. את הבשר עצמו למשל שקניתי איתו שביעית, האם איתו האם אותו אני יכול לחלל על דגים, או שאני רק צריך, הדרך היחידה להעביר את הקדושה שלו לדגים זה על ידי קניין? לפי רבי יוחנן אפשר, ולפי רבי אלעזר גם בפרי שני אי אפשר להעביר את הקדושה על ידי חילול, רק על ידי מקח אפשר. ואם כן, אם אני רוצה לסכם בעצם את הדרך איך מחללים פירות שביעית, נגיד את זה בקצרה. פירות שביעית בעצמם תמיד נשארים בקדושתם. כשאני מעביר קדושה מפירות שביעית לבשר, אז גם הפירות שביעית מתקדשים וגם הבשר מתקדש. אבל כשאני מחלל את הבשר על דגים, אז הקדושה של הבשר יורדת עוברת לדגים. אני מחלל עם הדגים יין, הקדושה מהדגים עוברת ליין. עכשיו, תמיד בסופו של דבר מה שנשאר בקדושת שביעית זה הפרי של שביעית עצמו, והדבר האחרון שפדינו בו, שקנינו איתו, פירות שביעית. עכשיו יש ויכוח בין רבי אלעזר לבין רבי יוחנן, איך אפשר להעביר קדושה מפירות שביעית, ולפ כל הוויכוח הוא דווקא על הדבר שנקנה בפירות שביעית. על הפירות שביעית עצמם, אף אחד לא מתווכח, כולם מודים, גם רבי יוחנן מודה שאפשר רק על ידי מקח. דהיינו כשאני מוכר את פירות השביעית בתמורת בשר, רק זה הדרך היחידה שהבשר מקבל בקדושת שביעית. כל הוויכוח הוא איך מוריד, האם אפשר להוריד את הקדושה של הבשר לדגים? גם על ידי חילול רגיל או רק על ידי מקח. לפי רבי אלעזר אפשר להוריד את הקדושה מהבשר אל הדגים רק על ידי קניין. שאני קונה דגים ואני משלם עם הבשר, אז הקדושה עוברת מהבשר לדגים. ולעומת לעומת זאת, לפי דעתו של רבי יוחנן, אני יכול בצורה הכי פשוטה לפתוח את המקפיא, לקחת דגים ולומר אני מחלל את הקדושה של הבשר אל הדגים, וכבר אז הקדושה של השביעית שהייתה בבשר עברה והדגים הופכים להיות קדושים בקדושת שביעית. ועד כאן דף מ'.